גינון טיפולי. כך קוראים לחממה מיוחדת הממוקמת בבית חולים וגורמת לכל מי שנכנס אליה פשוט לחייך. השיטה היא לתת למטופלים יכולת לטפל, לגדל ולדאוג. תתפלו, זה נותן לאחדים מהם סיבה לחיות. מגזין נווה מונוסון עם הגידולים החיוביים בבית החולים. אני מרפאה בעיסוק, שעובדת כבר איזה 20 שנה פה בשיקום. כל השנים עבדתי במחלקה של נפגעי חוט שדרה, ובשלוש שנים האחרונות אני מנהלת את החממה הזאת, שזו חממה של גינון טיפולי, שהוקמה על ידי המועצה לישראל יפה. אנשים שבאים לפה, הדבר הראשון שהם עושים, הם מתחילים לחייך. ראיתי שגם אתם. וזה לא סתם. כל מי שנכנס לכאן, הוא פשוט, הפנים שלו מתחילות להעיר. ואנחנו מדברים על בית חולים, זה אנשים שהם באים ממחלקות אשפוז, מפגיעות נורא נורא קשות, אתם בטח תראו בהמשך. ופתאום הם באים למקום שהוא בריא, שהוא לגמרי לגמרי לא מזכיר בית חולים, שהאווירה בו היא שונה לגמרי, שהם אלה שמטפלים בצמחים, פתאום יש שינוי של תפקידים, במקום להיות מטופל, פתאום הם אלה שמטפלים. לחולים יש סיפוק עצום לראות שהם קיבלו צמח, שהוא היה פגוע כמוהם, ובעצם הם שיקמו אותו. וגם עצם זה שהם שותלים משהו קטן, והם עוקבים איך הוא מתפתח, או אם הם זורעים, או הם עושים איחורים, ואנחנו תמיד רושמים את השם של המטופל ואת התאריך, והם יכולים לראות את לעקוב אחרי העציץ שלהם, יש להם סיפוק עצום מזה. העבודה פה גרמה לי שאני אטפח גינה במרפסת של הבית שלי, וגם לקחתי לפני חודש גרניום שלא פרח פה והפרחתי אותו אצלי בבית. איזה יופי זה. מה שאני עושה כרגע, מילאתי חול ועכשיו אני מעביר, כי אני תמיד אהבתי ואוהב לשתול צמחים, חיים חדשים. עכשיו, אני מאוד אוהב את המגע החם עם החול, אז אני עם היד מסביב שופר, שם חול, אחר כך אני משקה את זה. יופי. למה אתה בא? למה אתה אוהב לבוא לפה? חיפשתי ומצאתי סיבה לחיות. באמת? כאילו, ממש אתה מרגיש שזה... זה נתן לי משהו המשמח בחיים. כן. וזו סיבה לחיות. אם אין לי מה לעשות או עם מי לדבר בבית, אני יכול להסתובב בין הצמחים. והצמחים מהווים חברה לי. כן, נראה די טוב. אתה אוהב להרגיש את האדמה בידיים, נכון? מאוד. מילדות. זה מחזיר אותי לימים לפני בית ספר יסודי. בדרום אפריקה. בדרום אפריקה. בגן שלי. או בחווה של הבית. הייתי משחק בגן. או בחווה, שאני בראש שלי, במשחק שלי, אני הייתי חקלאי. וגם כאן אני חקלאי בראש שלי. היום שכונת
כרם התימנים הופכת לשכונה אטרקטיבית לצעירים תל אביבים שמחפשים להיות בעיר באווירה של פעם. הוותיקים של כרם התימנים מספרים על הילדות בכרם. אז הבתים היו פתוחים לרחוב, והילדים היו מחפשים את הסיפור הכי טוב. כתבתם של רמת אביב הירוקה. פה הייתה מנשייה, כיוון למטה, מנשייה הייתה. ערבים ויהודים היו גרים. ופה היו גרים רק יהודים, פה בכרם. וזה היה כרם ענבים. זאת אומרת, כל מי שרצה חדר, כל מי שרצה חדר, הוא לקח זיפזיף מהים ועשה לו גדר ועשה לו מטבח ועשה לו פינה ועשה לו זה. לא היה מלט, אז שמו חמרה. וכמה אנשים היו בשכונה בהתחלה? אולי אפשר להגיד 12 איש. צריף אחד היה, ושם אנחנו חיינו בצריף הזה. היו חיים יפים, היו שכנים ממול, גרים הרבה ערבים. היו עוברים גמלים ועיזים מפה בשביל לראות אותם. והיה נחמד. אפילו שהיינו עושים כביסה, היינו תולים ברחוב, קושרים חבלים. ותולים ברחוב את הכביסה. לא היה תערובת של אנשים, כולנו תימנים היינו, כולם יוצאי תימן. והיה טוב, גם ההורים שלנו, כולנו חיינו בבית אחד. את יודעת מה זה לחיות בבית אחד? מוצאים את הכיסאות בחוץ, כל אחד יושב עם המשפחה שלו, ותמיד מוצאים אחד שמספר סיפורים. בכל פינה, רחוב, יש אחד שמספר סיפורים, אגב דוד. משהו מאלף לילה ולילה. ואנחנו הצעירים, היה לנו משעמם. אחרי שחוזרים מהגלידות ומזה, אין מה לעשות. אפלה גם כן. אז היינו מחפשים איפה מספרים סיפורים מעניינים. היינו עוברים מרחוב לרחוב. כל הסקינות וכל הילדים וכל המשפחות יוצאים בחוץ, עם כיסאות מספרים סיפורים. כשהייתה פעם חתונה, אז כל השכונה, כל השכונה הייתה מתאספת אצל המשפחה, אם הם אפילו מכירים אותם או לא מכירים אותם, אבל תהיה חוויית שמחה. אז זה היה מרעיש את כל השכונה. במה זה מתבטא? שמחה, שמחת חיים, לרקוד, לתופף, עם תוף כזה, פח, לרקוד. איזה מתנות הביאו לחתן? איזה מתנות, לא היה. היו אוכלים אצל החתן. אוכל בצלחת, כל אחד מאוכל. לא היה כמו שהיום אוכל. השכונה עוד נשארה אותו שכונה, החבר'ה אותו חבר'ה, רק פשוט אנשים מתחלפים, הגדולים הלכו, הקטנים נשארו. יש מקום מועדון בשכונה שנמצא אצל שמם, קוראים לו דוקטור, דוקטור שמם. אצלו מתרכזים כל החבר'ה הצעירים, יושבים, משחקים שם ביליארד, משחקים שם קצת ששבש. זה צד אחד של החבר'ה. יש את הצד השני, שאלה אנשים שהולכים לבתי כנסת, אווירה דתית, ולא דתית קיצונית כמו זה, אבל האווירה על הכיפה, כשנעים לשמוע אותה מבחינת הזה. שרה מרחובות עבדה שנים רבות כסייעת לרופא שיניים. כשנמאס לה, החליטה למרוד, להגשים חלום ישן ולעשות שוקולדים שעל המילוי שלהם היא חולמת בלילה. מגזין דורות רחובות עם החלום המתוק הזה. הייתי הרבה מאוד שנים סייעת לרופא שיניים. נמאס לי, חיפשתי שינוי. ראיתי את הסרט שוקולד, זה הדליק אותי. החלטתי שאני הולכת לנסות. כל המהירות,
לוודא שהשוקולד לא יתקרר לי. הסוד הגדול זה להכין את השוקולד בטמפרטורה הנכונה שלו. חומר כל כך נעים. כל הזמן אני שומרת על הטמפרטורה הקבועה. לקירור. למדתי אצל שוקולטיירית בארץ, ואני כל הזמן בהשתלמויות. הייתי מאוד רוצה בעתיד לנסוע להשתלם בבלגיה. הייתי הולכת להיות שוליה שם, ללמוד את כל הסודות. המגע עם השוקולד זה משהו אדיר. בהתחלה טעמתי כמעט כל תבנית, לפחות אחד או שניים. באיזשהו שלב מגיעים לרוויה. זה עם תמרים. אה, לא. זה עם הכי תגוזים בפנים. זה עם וודקה לימון. ברלין זה שוקולד ממולא. עכשיו אני עובדת על טעם מילוי של קרם קפה. המילוי הוא אינטרפרטציה שלי. אני חולמת את המילואים שלי בלילה, חושבת עליהם, בבוקר מתחילה ליישם. הרכב המילוי הוא הסוד שלי. אני לא יכולה לחזור בצורה רוטינית. כל פעם משהו חדש, כל פעם משהו אחר. זה לא מדע מדויק, זה ניסוי וטעייה. זורקים הרבה שוקולד בהתחלה. אבל בני הבית הם הקורבן. שאוכלים שוקולד מאוד מרים, הוא לא מאוד משמין. גם מאוד בריא דרך אגב. טוב למצב רוח טוב, שזה העיקר. וחוץ מזה חיים פעם אחת, לא? זהו. חברי מגזין מעברים, שרובם גמלאים פעילים, מציבים לנו מראה לא נעימה על הדרך שבה אנחנו מביטים עליהם. הנה הם נותנים לנו בראש, ובצדק, בכתבה שהם קוראים לה גם אנחנו יכולים. הזקן והילד שניהם זקוקים לטיפול, שניהם זקוקים לאהבה ומגע. אבל השוני הוא שקל יותר לגעת בתינוק חמוד וריחני מאשר בזקן. אנו נהנים מאוד מהילד הרוכש כל הזמן מיומנויות חדשות, ונרתעים מהזקן המאבד מיומנויות. מה שקרה לי הבוקר. אני טלפנתי ולתיאטרון להזמין כרטיס. אומרת לי גמלאית, אמרתי, מה זה גמלאית? אני כבר 20 שנה גמלאית. אומרת לי, גברת, בת כמה את? אז אני אומרת לה, בת 81. היא אומרת לי, מה? ואת עוד הולכת לתיאטרון? זה מה שהצעירים חושבים עלינו. כן, כן. מצחיק, לא? מה שהם, מה שיש להם בראש, חושבים שיצאתי מהקבר. יצירתיות אינה נפסקת עם הגיל, ולעיתים פורחת איתו. דינה יוצרת פסלים מגרוטאות ברזל. העבודה הפיזית והגברית כביכול לא מרתיעה אותה, ופסליה הענקיים מוצגים ברחבי העולם. לעיתים שעות הפנאי שיש בזקנה מאפשרות חזרה לתחביבים ממי הילדות. איזה גיל אתה משחק שח? מאיזה גיל? מ-10. מגיל 10 אתה משחק שח? כן, אבל לא שחקתי הרבה זמן. ועכשיו חזרת כאן למועדון לשחק? כן,
לפני 3 שנים. לפני 3 שנים התחלת לשחק כאן? כן, אני משחק כל יום, מ-9:30 עד 1. ואני עברתי 91. אתה בן 91? עברתי. עברת. ויש הממשיכים את מפעל חייהם על אף גילם. אני עושה סיבוב מסביב קודם כל, ובוקר טוב, ואני קוראת לזה ספירת מלאי, אני רואה מי ישנו, אני רואה מי ישנו כאן, מי חסר, ויורדת למטה ועוברת את כל המחלקות. יש זקנים הפותחים בקריירה יצירתית חדשה. לפני 10 שנים, קיבלתי ממרכז ביקורי העיתים אלון עם רשימת קורסים. היה להם קורס וידאו. חשבתי, כיף, אולי זה יוציא אותי מהפינה שלי. אבל אולי אני זקנה מדי. התברר שלא. סקרנותי פרחה, יצירתי פרחה. הכרתי עולם חדש ומלא. ומאז אני בוידאו הקהילתי. יחסים חמים ומיוחדים נרקמים בין סבים ונכדים. כאן חיימת חיבה ללא המתח הבין-דורי. ולסבא וסבתא תמיד יש זמן. וכך מתוך הנעת המפגש עוברת כבדרך אגב חוכמת הדורות. כאן אנחנו מסיימים. נהיה כאן גם בשבוע הבא, באותו היום, באותה השעה, עם פרופיל קצת שונה. להתראות.